מה קורה אנשים? היום נדבר על white balance וההשפעה הרבה שלו על איכות הוידאו והתמונות שלנו. נתחיל בהסבר קצר על מה זה בכלל white balance ואיך לכוון אותו נכון ומדויק במצלמה שלנו בעזרת כרטיס אפור, gray card. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לשתף את המסר, הידע והאומנות שלכם בצורה הטובה ביותר ברשת. אצלנו תמצאו סרטוני הדרכה, סקירות מוצרים, טיפים וטריקים חדשים מעולם האודיו והווידאו. אז אם זה מדבר אליכם, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב. אז במונחים פשוטים, כיוון של ה-white balance אומר למצלמה שלכם איזה צבע מדויק, כך שהאדום יהיה אדום, הירוק ירוק, הכחול כחול והלבן לבן. מכאן השם white balance, איזון הלבן. אז אם אנחנו רוצים צבעים מדויקים בצילום שלנו, אנחנו חייבים לוודא שה-white balance שלנו מכוון כהלכה. עכשיו תוכלו לטעון ולומר, היי, לא שמעת על auto-white balance, hello, אז כן, שמעתי על white balance אוטומטי. עם זאת, מניסיוני, הכיוון האוטומטי של המצלמה עושה עבודה לא רעה בכלל, אך ברוב המקרים לא מדויק ב-100% וגם משתנה לעתים תוך כדי צילום, מה שממש מפריע כשמצלמים וידאו. אז האופציה הראשונה שלנו לכוון את ה-white balance במצלמה היא לבחור את הטמפרטורה באופן ידני. זאת אומרת, אם אני משתמש בפנס LED למשל, שמכוון ל-5600 קלווין, אני אכנס להגדרות ה-white balance במצלמה, ואכוון ל-5600 קלווין קבוע. ברוב המקרים התוצאה תהיה טובה והצבעים יהיו מדויקים. אבל מה נעשה כשאין לנו פנסים שאומרים לנו מה הטמפרטורה, או שהם לא ממש נאמנים למה שכתוב, מה שקורה לא מעט בעיקר בפנסים פשוטים וזולים, או שאנחנו משלבים כמה סוגים של פנסים בטמפרטורה שונה? הפתרון הטוב ביותר לעניין לדעתי הוא כיוון white balance בעזרת gray card. חשוב לזכור לכוון את ה-white balance רק אחרי שהצבנו את התאורה כמו שאנחנו רוצים, כיוון שכל פנס או החזר מקיר או רפלקטור יכול להשפיע על הטמפרטורה של התאורה על האובייקט שלנו. אוקיי, אז עכשיו שני ואני נדגים לכם שלב אחר שלב איך אנחנו מכוונים את ה-white balance שלנו בעזרת כרטיס אפור ומצלמת מירורלס של סוני, כמובן שאותן פעולות יתאימו לרוב המצלמות בשוק. זה הזמן לפרגן ולעשות לייק לסרטון חברים. ולמי שאין גרי קארט, הוספתי לינק אפילייט לאמזון בתיאור הסרטון כאן למטה. כמה ימים זה אצלכם. אז דבר ראשון, נציב את הכרטיס האפור בדיוק במקום שבו נצלם את האובייקט שלנו. לאן שהתאורה מכוונת כמובן. ניכנס למניו, white balance, custom white balance, נכוון את העיגול למרכז הכרטיס, כמו שאתם רואים, ונלחץ על הכפתור העגול בדיוק כאן. זהו, ה-white balance שלנו מכוון ואפשר להתחיל לצלם. צרפתי לינקים לכל הציוד בתיאור הסרטון כאן למטה, הלינקים הם אפילייט לאמזון, כך שאם החלטתם לרכוש משהו, תמכתם בערוץ מבלי שזה עלה לכם אגורה. חברים יקרים, אני מזכיר לכם שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה של סרטונים בנושא הצילום והלייב סטרימינג, שהתמקדו בחלקים שונים בשרשרת הצילום והשידור. אני מקווה שנהניתם ולקחתם ערך מהסרטון, שתפו אותי איך אתם מכוונים את ה-white balance שלכם, האם אתם משתמשים ב-gray card, כתבו לנו בתגובות כאן למטה. ואם הגעתם עד לכאן, לחצו חזק על כפתור הלייק, הרשמו לערוץ ואפילו פעמון, אני זמין בתגובות הסרטון ומבטיח לענות על כל שאלה. סני דארי מאודיוטוקס, נתראה בקרוב.